שבוע טוב לכם, צופי ערוץ 20. בעולם היהודי מציינים בשבוע זה 26 שנים לפטירתו של רבי מנחם מנדל שניאורסון, זכר צדיק לברכה, הרבי מלובביץ'. רבי מלובביץ' השפיע על דורות רבים של תלמידים שהלכו בעקבותיו, ובעצם היה מי שהפעיל מפעל שעד היום אנחנו כולנו חווים אותו, מפעל השלוחים. חלוקת הדולרים המפורסמת, שמי מאיתנו קיבל ממנו דולר ועד היום שומר אותה בכיסו. רבי ישב בבניין 770, ה-770 למי שמכיר, ודרכו הפעיל רשת של אנשים שכל אחד מהם בעצם היה שליח כדי להגיע לעוד יהודי ועוד יהודי ולהשפיע על עם ישראל. הדמות המיוחדת הזו, דמות בעלת השפעה גדולה, שעדיין עד היום, כל כך הרבה שנים אחרי פטירתו, 26 שנים, אנחנו עדיין מרגישים וחשים אותה עד אלינו. היא דמות שאנחנו ננסה בערב הזה לפצח ולהבין קצת יותר על הקשר המיוחד, גם עם הלב היהודי וגם עם מנהיגים בארץ ובעולם. הדמותו של הרבי מלובביץ', כפי שאמרנו, משפיעה עלינו עד היום. אנחנו רואים את דמותו חיה ונושמת איתנו. מי מאיתנו שהוא גם לא חסיד חב"ד, יכול להבין שזה לא רק חב"ד, זה לא רק חסידות, זה דרך חיים, זה מפעל חיים, שאנחנו בעצם, גם אנחנו כאן בארץ וגם ברחבי העולם, מציינים השבוע הזה, ג' תמוז, 26 שנים לפטירתו. עמנו כאן באולפן אורחים שיהיו איתנו בשעה הקרובה. אנחנו נגיד לכולם שלום. שלום הרב מנחם ברוד, הרב מיכי יוספי, יחיאל הררי, דוקטור יחיאל הררי, והרבנית דניאלה גולן. שלום וברכה. שלום וברכה. אנחנו ננסה בעזרתכם להאיר קצת את דמותו של הרב, אולי מכיוון אישי יותר, כפי שביקשנו מכם. ואולי נתחיל איתך, דוקטור יחיאל הררי, אתה חיברת ספר ששמו סודו של הרבי. זה באמת סוד? זה סוד. כי סוד זה אומר שכל אחד היה רואה את הרבי מזווית אחרת. תשאל חסידים, תשאל מקורבים, כאלה שלמדו קצת מתורתו, כל אחד נמצא זווית אחרת. אבל יחד עם זאת, תשאל את כולם, יש מחנה, שני מחנים משותפים, הייתי אומר, שתי תנועות שתמצא כמעט בכל מקום. האחת, אני חושב שהוא גרם לכל אדם להרגיש טוב עם עצמו, לקבל את עצמו במקום שלו, למרות כל מה שהוא עשה, למרות הנפילות שלו, הקשיים שלו, ההתמודדויות שלו, הוא גרם לכל אדם לקבל את עצמו מבחינה מהותית, פנימית, להיות שלם עם עצמו, וזו תנועה לא פשוטה בכלל. לא להרגיש לא טוב עם עצמך, כמו שנוהגים הרבה אחרים, כדי ליצור אצלך שינוי, אלא תתחבר לנקודה הפנימית ותרגיש טוב. והתנועה השנייה, שאתה רואה אותה כמעט בכל מקום, הרבי דרש יותר. הוא דרש ממך לטפס יותר. אחרי שקיבלת את עצמך באופן בלתי מותנה, עכשיו תגיע, תאמין בעצמך שאתה יכול יותר, אתה יכול יותר להשיג בכל תחום, בעסקים, בחינוך, במפגש עם חברים, בלימוד, בהתבוננות, ביכולות האינטלקטואליות, במצב הרגשי שלך. וכשאתה אומר, למה אתה יכול יותר? כי אני מאמין בך שאתה יכול יותר. אני בעצמי מאמין שאתה יכול להוציא מעצמך יותר. ואני חושב שכשאתה מסתכל בזווית רחבה על מאות ואלפי המאמרים שלו, והשיחות והמכתבים, אתה רואה שכל הזמן שתי התנועות הללו חוזרות. מצד אחד, תקבל את עצמך מבחינה פנימית, מצד שני, תוציא מעצמך יותר, תממש את הפוטנציאל שלך, כי לא סתם נתנו לך כוחות. והתנועות האלה הניעו כל כך הרבה אנשים ברחבי העולם להוציא מעצמם יותר. מה הסוד של הנגיעה של הרבי, הרבי מלובביץ' בכל יהודי? איך זה מצליח? אתה יודע, זו שאלה שכל אחד צריך לשאול אותו מה גרם לך. אבל נקודה אחת, אני חושב, זה החום. הוא תמיד היה חם. כל אחד שפגש בו, גם אחרי שנים, זאת אומרת, גם אחרי הסתלקותו, כשאתה פוגש את הכתבים שלו, אתה תופס איזה מאמר, שיחה, מכתב, אתה מרגיש שהוא אוהב אותך, אתה מרגיש את החום בוקע, וכשמישהו חם כלפיך, אתה לא יכול להיות ניטרלי, אתה לא יכול פתאום, כיף לך, אתה מרגיש באיזה זון כזה מגונן. אני חושב שזו תנועה אחת. ותנועה שנייה, שהוא באמת היה נשמה, אישיות מאוד מיוחדת. הוא עדיין אישיות מאוד מיוחדת. שאתה מרגיש שאתה מתחבר למשהו שהוא עבורך מראה שמלמד אותך לאן אתה יכול להגיע. הוא כאילו נותן לך תחושה שיש פה איזה משהו שאתה יכול לפצח. אתה יכול להתעלות יותר מעל חיי החומר והגשמיות וההתמודדויות, ואתה רוצה עוד מהמתיקות הזאת, עוד מהמפגש. כל מכתב שתוציא, כל מאמר, מיכי, הרב מיכי יוספי מחזיק עכשיו דבר מלכות. כל מי שפותח מאמר או שיחה, מרגיש, וואו, יש פה איזה משהו יוצא דופן, יש פה איזה משיכה. גם אם הוא לא הבין הכל לעומק, הוא רוצה עוד קצת מזה. אני חושב שזה סוד גדול. יש עוד הרבה סודות קטנים, הידע שלו בתורת הנפש, היכולת לייעץ עצות נכונות בזמן, היכולת שלו להיות מנהיג ולא לחופף את הראש, להגיד באמת מהם הערכים המרכזיים של היהדות, היכולת שלו לצאת במלחמת תנופה ולהגיד, אנחנו לא נבלים מהעולם, העולם לא, אתה לא מרכין את הראש בפני העולם, אתה מציע לו איך העולם צריך להיראות בצורה מתוקנת. יש עוד הרבה מרכיבים, אבל אלו היסודיים
אנשים תפסו בכל מקום, אני חושב. בהחלט. ואנחנו עוד בהמשך נדבר על הסוד המיוחד הזה ועל היכולת של הרבי להשפיע עלינו עד היום. זה לא מובן מאליו שלאחר הפטירה, ובוודאי 26 שנים אחרי, אנחנו כולנו עדיין ממשיכים להרגיש באיזשהו מקום את נקודת ההשפעה הזו שאתה דיברת עליה. שלום הרב מנחם ברוד. שלום וברכה. יושב ראש צעירי חב"ד. אני לא יושב ראש, אני עורך את שיחת השבוע. עורך את שיחת השבוע, שזה בפני עצמו. הדבר השני שרציתי לומר, ממשיך ומשפיע עד היום הזה, בעצם מכוחו של הרבי. ולך יש חיבור אישי עם הרבי בעצם, שמכוחו אתה פועל עד היום כמי שמשפיע על המון המון תחומים בעם ישראל, בעיקר דרך הכתיבה העיתונאית, דרך הראייה העיתונאית, שבעצם הרבי גם היה לו חלק בה, והבין שהעיתונות, או יותר נכון, המנשרים שמפורסמים לציבור הרחב, הם דרך קומוניקטיבית מאוד נכונה כדי להגיע ולהשפיע על הרבה יהודים. תראה, אתם ביקשתם גם בתחקיר, ביקשתם זווית אישית, היכרות אישית. לא הייתה לי היכרות אישית מיוחדת. אני בסך הכל הייתי בחייו של הרבי אברך צעיר או בחור צעיר, כמו כולם. אבל ההיכרות הזאת היא משותפת לאלפים ולרבבות כמוני, אבל היא מאוד מאוד נוגעת בך, היא משאירה בך חותם שהולך איתך כל הזמן, לא רק שזה לא נחלש, אלא זה אפילו מתעצם. דוקטור הררי קודם דיבר על הדברים שנוגעים בך. בשבילי, כשאני חושב על הרבי, זה מה שנקרא להתייצב מול נקודת האמת. הרי כולנו יודעים, לפעמים יש לך התלבטויות, יש לך כל מיני יצרים, צריך עכשיו לעשות ככה ולעשות ככה, וצריך להניש אותו, וצריך לנקום בו ולתת לו בשיניים. ואז אתה עוצר ואתה אומר לעצמך, רגע, אם אני עכשיו נעמד מול העיניים של הרבי, אני אומר לו שאני לא הולך לעשות כך וכך, פתאום ברור. פתאום אתה יודע מה צריך לעשות. כל השקר, כל הפיתויים של היצר שעוטף אותך, פתאום הכל מתמוסס ואתה יודע מה הדבר הנכון לעשות, כי זו הייתה דמותו של הרבי, איש האמת שהולך איתה בצורה טהורה ונכונה. אבל אם אתה רוצה, מה שנקרא, חוויה אישית, אני הגעתי לרבי בפעם הראשונה, הייתי נער בן 17, עוד אפילו לא בן 17, ובאותה תקופה ראינו תמונות, היו קצת, וידאו עוד לא היה, אבל היה צלם עיתונות בישראל, קראו לו לוי יצחק פריידין, הוא היה נוסע לשם, מצלם סרטים, במה שנקרא, בגלילים האלה, ב-8 מילימטר, אחר כך היה הולך ומקרין את זה. אז ראינו, חשבתי שאני יודע לקראת מה אני בא. והתכוננתי כשהרבי יבוא לברך שחיינו, ואני עומד ומחכה ככה בערב לקראת תפילת ערבית, והרבי נכנס. עכשיו, אני יודע למה אני מצפה. פתאום אתה רואה את הרבי מול העיניים, ואני אומר לאנשים, אולי אני קצת מאכזב את אלה שלא זכו לראות, התמונה לא מעבירה את העוצמה. אתה רואה עוצמה כזאת שהיא לא עוברת לא בתמונה ולא בווידאו, אלא רק חלק ממנה. ובאותו רגע אני נעלמתי דום, רק אחרי שהרבי כבר עבר מרחק של כמה עשרות מטרים, נזכרתי שרציתי לברך שהחיינו. והיו לי הייתה לי עוד איזושהי התקלות כזאת עם העיניים החודרות של הרבי, שפשוט מפלחות לך את הכליות והלב. ובאמת אתה חש את המחויבות. הרבי מטיל עליך מחויבות, הוא עוטף אותך באהבה, הוא מאיר לך את הדרך, הוא נותן לך חום, הכל, הכל, הכל טוב, הכל יפה. אבל הרבי דורש ממך. הרבי דורש ממך כמו שדרש מעצמו. זה מסוג דברים שאי אפשר להבין אותם. אתה רואה איך שהרבי ענה על מכתבים, איך שהרבי, כל ערב ראינו את זה, הרבי הולך הביתה, סק כזה, סק חום, מלא מכתבים, למחרת בבוקר הוא מחזיר אותם, בלילה, האדם צריך, יש לו אישה, רוצה לנוח, רוצה ללמוד. היה יושב בלילה ועונה על מכתבים, עד כדי כך שאנחנו החצופים. מכתבים האלה, אגב, נכנסו מאוחר יותר לתוך חלק קטן מהם. אגרות הקודש. חלק קטן מהם. לא המכתבים עצמם. התשובות שלהם. התשובות, כן. וחלק קטן מהם, חלק גדול. עדיין נאספים המכתבים, וגם יש מכתבים אישיים שלא נכנסו, אבל הדברים הגיעו עד כדי כך שאנחנו החצופים, היינו מכניסים מכתב לרבי, וכעבור שעה שואלים, רגע, מה, עוד אין תשובה?
הרי אני אומר לעצמי, אם מישהו היה עושה לי את זה היום, אם מישהו היה עושה לך את זה... בלי האומס שיש עליו. כן, אבל הרבי פשוט היה מחויב, הוא יודע, יהודי מחכה לתשובה שלי, ואני אענה לו. אני אענה לו בלילה, אני אענה לו בתקופות הכי עמוסות בשנה. כמו שהוא טבע מעצמו, כך הוא טובע מאיתנו לממש את מלוא הפוטנציאל שלנו ואת התפקיד שלנו בעולם. וכשאתה מדבר על התביעה הזו, בעצם הדבר שאנחנו יכולים הכי הרבה להיזכר בו ולחשוב עליו, זה מפעל השלוחים. כלומר, מדובר פה על אלפי אנשים, גברים ונשים אגב, שפועלים מכוחו של הרבי עד היום הזה, בשליחות ברחבי העולם, כשלכל אחד יש משימה שהוא מרגיש שהיא ממש מוטלת עליו ברמה חברה ושסה גידיו, והוא מצווה בעצם, וציווי אפילו פנימי, להמשיך ולעשות אותה. כן, וזאת באמת, זה אחד הדברים שגם היום אפשר להתפעל מהם, למרות שאנחנו כבר רגילים לתופעה הזאת. תחשוב על זוג צעיר. בדרך כלל זה קורה אחרי, בגיל 23, 24, אחרי שנה, שנתיים בכולל. זוג צעיר, לפעמים תינוק או שניים, ומחליטים לצאת לנקודה כלשהי בעולם, והם יודעים שזה one-way ticket, כי בכרטיס החזור עושה המשיח. אז עד שיבוא משיח, יכול להיות שזה מאוד קצר, כן? כי החכה לו בכל יום שיבוא. אבל אם חס ושלום משיח מתעכב, אז הוא נמצא בהונדורס, וזה נמצא בהונולולו, וזה נמצא בקמבודיה, ושם הוא חי, ושם הוא מגדל את ילדיו, וזאת החלטה שזוג צעיר צריך לקבל על עצמו. ולפעמים אנשים שואלים אותי, אבל למה שזה לא תהיה קדנציה? למה שלא ייסע לשנתיים, שלוש? כי מה זאת שליחות? שליחות זו שליחות חיים. אם זו השליחות שלי, אז למה שאני אעזוב? אם אני חושב על עצמי, אוקיי, עשיתי, יפה מאוד. אף אחד לא יכול לבוא אלה בטענות, להפך, ברזומה שלי יש, הייתי שנה, שנתיים, שלוש, חמש שנים במקום כזה ואחר, אבל אם זו שליחותי, אז אני שם, אני עם היהודים שנגעתי בהם, שהתחברתי אליהם. אין כמעט משפחה חבדית, תתקן אותי אם אני טועה, שאין במשפחה הגרעינית שלה שלוחים שנמצאים ברגעים אלו, בכל רגע נתון ברחבי העולם. בטח גם במשפחה שלך האישית. בהחלט. ביתי, למעשה, ביתי וחתני, הם יצאו לשליחות באי איביזה שבספרד. הם היו אמורים לנסוע בחודש אדר לקראת פורים, ואז בדיוק התחיל הסיפור של הקורונה, והם עכשיו מחכים עד שיפתח שם בכלל למקום, הכל שם משותק, אבל... הם כבר שם מוכנים. אבל הם כבר היו שם, הם מתכוננים לחזור לשם. אתה חושב על המשמעות של זוג צעיר, עם תינוקת כרגע, לחיות באיביזה, מקום שאין שם כלום, אבל בתקופה שהם היו שם, בהתחלה אמרו להם שיש שם 30 יהודים. הם כבר הגיעו ליותר מ-150 יהודים. כן, בהתחלה, ביום כיפור בכל נדרי לא היה להם עניין, אבל בנעילה כבר היה להם עניין. וככה אתה רואה איך שבונים חיים יהודיים באפס, נוגעים ביהודים, כולל היה שם הישראלי, שהוא אמר, אני ברחתי מישראל, ברחתי מהיהדות, אתם רוצים להחזיר אותי חזרה בכוח לשם? והם החזירו אותו בכוח. החזירו אותו בשמחת תורה, הוא בא עם הבת שלו, הוא אמר, אני לא מאמין שאני עושה את זה. אני בא וחושף את הבת שלי למשהו שרציתי לברוח מהיהדות הזאת. על מפעל השלוחים אנחנו נדבר כאן בהמשך התוכנית שלנו. ניגע בזה באופן מיוחד, זה בהחלט אחד המפעלים המהותיים והחשובים של הרבי שיותיר אותם עד היום. שלום לך מיכי יוספי, הרב מיכי יוספי. שלום וברכה. כשאנחנו שומעים הרב מיכי יוספי, אנחנו תמיד מתקשרים, תקן אותי אם אני טועה, לברסלב, לאומן. והנה לפתע שמענו שהנגיעה של אומן ולובביץ' היא נגיעה מהותית, נגיעה פנימית, היא קיימת. חשבנו פעם שתי חסידויות, והנה שניים שהם אחת בעצם. מעניין שעל זה בחרת לדבר איתי. אני רוצה לספר לך שבשנות ה-70, תשל"ח, הציון באומן היה בסכנת הריסה. וחסידי ברסלב נסו לארצות הברית להפעיל קשרים בממשל האמריקאי ולא מצאו קשר, המליצו להם ללכת לרבי. וכשהם היו אצל הרבי, הגישו מכתב, והרבי אמר להם שיפנו לרב פנחס טייץ. והרב פנחס טייץ, היה לו הרבה קשרים ברוסיה. מסתבר שהוא היה יהודי ליטאי, לא חסיד, והיה הרבה נוסע לעזור ליהודי ברית המועצות. הוא עושה שליחויות אלומות בשביל הרבי. יום אחד הרבי אמר לו שיעשה דינר עבור קרטר. באותם ימים אף אחד מיהודי ארצות הברית לא האמין שקרטר ייבחר לנשיאות. והרבי שלח הודעה לרב טייץ שיעשה דינר לקרטר, ואמר לו יום אחד זה יועיל לך. אז הרב טייץ אמר לו, אותם חסידי ברסלב שהרבי שלח אותם אליו, לא השתמשתי בשום בקשה מקרטר עד היום. אחרי שהוא נבחר, הוא מאוד הודע לי, כך אומר הרב טייץ, ואמר לי, הרב טייץ, תפנה אליי כשאתה צריך עזרה. הוא פנה אליו,
לקרטר ולמזכירות של קרטר, ובאותם ימים הייתה אמורה להיות פסגה בין ברז'נייב לקרטר בז'נבה, ובאותה פגישה קרטר ביקש מברז'נייב בקשה אישית שיבטל את ההריסה של הציון באומן. והפגישה, הפסגה הזו, כמעט כל מה שדובר בה לא הצליח, עד כדי הידרדרות שארצות הברית החרימה אחרי זה את האולימפיאדה במוסקבה. והדבר היחיד שיצא שם זה הציון באומן. הצלת הציון על באומן. על פי שליחותו של הרבי. זאת אומרת שכל מי שמשך בחוטים מאחורה זה הרבי. אז בעצם אני שומע על זה פעם ראשונה. אתה שמעת הרב ברוד על הסיפור הזה? שהרבי מלובביץ' בעצם הציל את הציון של, של רבי נחמן מברסלב באומן. ולכן אני מבין באמת שהקשר, בסופו של דבר, תורת החסידות היא תורה אחת. אני הייתי רוצה באמת לשאול אותך על התורה הזאת שנקראת תורת החסידות. אנחנו יודעים שהרבי היה מלמד את תורת החסידות, בעצם היה, הפך את, את התניה, שהיא ההמשך הישיר של תורת החסידות, של האדמור הראשון, בעצם לדרך חיים. אבל תורת החסידות נמצאת גם בליקוטי מוהר"ן, ונמצאת גם בספרים, ספרי חסידות נוספים. איך זה מתקשר כל הדבר הזה? בעיקר הרבי רצה שתורת החסידות יהיה דבר שווה לכל נפש. הרבי פמפם במשך דור שלם, שזה המזון האמיתי לנשמה. ובהתחלה זה היה נראה שזה לימוד בעיקר ליושבי בית המדרש, לימוד לחסידים ותיקים. הרבי בעצם דאג שבכל מקום, כל מי שיהיה לו געגוע למזון הפנימי הזה של הנשמה, יהיה לו דרך להנגיש את זה. אני רוצה גם להמשיך נקודה שמקודם אמר הרב ברוד, הרבי לא רק, או יחיאל אמר, הרבי לא רק דרש מכל אחד, הרבי הראה לכל אחד את הכוחות שקיימים אצלו. אין דבר שנותן סיפוק יותר לאדם, מאשר שהוא רואה את האיכויות והכוחות הקיימים בו, ומישהו שמאמין בו ואומר לו שיכול להוציא אותם לכוח אל הפועל. גם אין דבר יותר מתסכל מבן אדם שחש שיש לו איכויות, והוא בחוסר אמון שיכול להוציא אותם מן הכוח אל הפועל. וזה בעצם מסביר אולי את כל המפעלים של הרבי, גם אתה דיברת על זה הרב ברוד, הם לא מפעלים רק שמוציאים את האדם החוצה, אלא מוציאים את, מתוך האדם את מה שיש בו בפנים החוצה. ודורשים ממנו, תעשה את מה שאתה נועדת אליו בעצם, ולא רק את תפעל מכוחה של החסידות או מכוחו של הרבי כדי לעשות דברים מסוימים. אלא, וזה אולי, אם אנחנו מנסים לגלות כאן את הנקודה שבה באמת זה נוגע לכולנו עד ימינו, זה בגלל הנקודה הזאת, כי היא בעצם הנקודה הפנימית של כל אחד, ולא רק לך וצא אל העולם, כמו שיש הרבה שליחים להרבה דברים, אבל השליחות הזאת לא מתמשכת כל כך הרבה. הרי זה לא רק השליחות, זה להראות שאתה יכול. הרבי היה כותב הרבה איגרות לאנשים ומבקש מהם שיקחו על עצמם קביעות בלימוד תורה. הרבי לא אומר, תשמע, כדאי, הוא אומר, בוודאי שומר על שלושת השיעורים של חומש תהילים תניא. כשמדם מקבל מכתב כזה והרבי אומר לו, בוודאי אתה שומר, אומר, וואו, איזה נתינת כוח זו. איזה איכויות מתגלות בי. יש משפט כזה שאומר שכל אדם צריך שמישהו אחד שיאמין בו. אבל השיפור של המשפט הזה, כל אדם צריך להאמין במישהו אחד שמאמין בו. לדמות הזו זה הרבי, להאמין במישהו שמאמין בי ולקבל את כל הכוחות שנראה לי שעבדו לי. אני רוצה להוסיף משפט בהמשך למה שאתה אמרת. אחד הדברים שהרבי ציין פעמים רבות, שיש את אלה שהם שלוחים, מה שנקרא בהגדרה, שזאת משימתם, זאת משימת חייהם, אבל בעצם כל יהודי הוא שליח. כל יהודי, הוא נמצא כאן בעולם הזה, כי לקחו נשמה ממקום מאוד מאוד נעלה למעלה, שלחו אותה לעולם הזה, ויהודי צריך לחיות בתודעה, יש לי שליחות. כי, אתה יודע, יש היום את הסגנון הזה של, תעשה מה שטוב לך, תעשה את מה שעושה לך טוב. הראייה שהרבי מלמד אותנו, תעשה מה שאתה צריך לעשות. תעשה את מה שאתה נדרש לעשות. כמו חייל. חייל, על מה הוא חושב? מה משימתי? מה תפקידי? כל אדם שיחיה עם התודעה הזאת, יש לי משימה בחיים, יש לי תפקיד בחיים. ובכל מקום שבו אני נמצא, אני אמור לממש אותה, אני אמור להביא אותה לידי ביטוי, והמשימה באופן כללי היא, יש לי משימת על, לעשות לו יתברך דירה כאן למטה בעולם הזה, להשכין את הקדוש ברוך הוא למטה. כל אחד, אתה בתקשורת, אני בכתיבה,
הרב יוספי בשיחות שלו, בהתוועדויות שלו, הדוקטור הררי באקדמיה, והגברת דניאלה בפעילות שלה באור חיה, כל אחד בתחום שבו הוא נמצא, להפיץ את היהדות, להפיץ את האמת ולהשכין את הקדוש ברוך הוא. הדברים בהחלט מרתקים. אנחנו רוצים עכשיו לפנות מעבר לים לשיחה באמצעות הזום עם שליח חב"ד. דיברנו על השלוחים. אולי השליח בין המפורסמים שיש, הרב נחמיה וילהלם מתאילנד. שלום לך. שלום וברכה, שלום לכל המשתתפים. הרב וילהלם, אתה נמצא אי שם בתאילנד שנים רבות, עוד מעט נשאל אותך כמה, אבל אנחנו מדברים פה על השלוחים, ואני חייב לשאול אותך, עוד לפני שתספר לנו על מה שאתה עושה שם, זה עדיין נמצא אצלך זורם בעורקים, כמו ביום הראשון ששלחו אותך לתאילנד? זורם היום הרבה הרבה יותר מאשר ביום הראשון. ככל שאתה נמצא בשליחות, וככל שאתה עושה אותה, אתה כל יום מודה לרבי על זה שהוא שלח אותך למקום כזה, ואתה הרבה יותר חדור בזה. ומכוח השליחות הזאת אתם עושים ומקבצים אלפי יהודים לאורך השנים, חווים בעצם בדרך כזאת או אחרת את הלב היהודי הפועם. איך אתם עושים את זה הלכה למעשה? ואולי תחזיר אותנו לשנים הראשונות, אולי לתחילת הדרך, כי היום אנחנו יודעים שזה ממש ממלכה כבר, הפעילות של הרב וילהלם והרבנית בתאילנד. כן, אז אנחנו כבר כאן 25 שנה בתאילנד. כשהגענו לתאילנד, זה היה אחרי שהרב קנטור כבר היה פה כמעט שנתיים, הרבי שלח אותו להיות רב של הקהילה היהודית. כשהוא הגיע לכאן, הייתה פה קהילה של 150-200 יהודים, אבל הוא גילה שיש הרבה מטיילים שמגיעים לפה, שזה עמד אז על 20-25 אלף מטיילים ישראלים בשנה. והוא החליט שזה קובע ברכה לעצמו, והוא הביא אותנו, התחיל עם בחורים, והביא אותנו כזוג פעם ראשונה, בית חב"ד ראשון למטיילים למעשה שהיה. היינו בתקופה בהתחלה שהיינו כמו בגן עדן, מה שאתה מביא איתך זה מה שיש לך, לא היה פה כלום. בשר, חלב, הכל היינו צריכים להביא איתנו מהארץ. כיום יש פה יותר מ-200 אלף ישראלים בשנה, לפני הקורונה לפחות, היו יותר מ-200 אלף ישראלים שעוברים בשנה. זה הפך להיות ממש חלק מהטיול, מטיילים לא יודעים מה הם עושים כשהם מגיעים למקום שאין בית חב"ד, מה הם יעשו בשבת, למרות שבארץ הם לא בדיוק עושים שבת. אבל זה כל כך נכנס לנוף של הטיול, לעשות את הקבלות שבת ביחד, לשבת לעונג שבת ביחד, שזה באמת מעורר נקודה מאוד חזקה אצל כל אלה שמגיעים לטיול, וזה באמת כשהם מחוץ לאווירה הלחוצה בארץ, אנשים הרבה יותר פתוחים, הרבה יותר מקבלים אחד את השני, והם מתקרבים הרבה יותר. ומכוח הפעילות הזו שלכם, אנחנו יודעים שיש כמוכם ברחבי העולם מעל 4,000 שלוחים ושלוחות שמגיעים מדי שנה, או לפחות השנה זה לא קרה כל כך, אבל מדי שנה מתכנסים כולם, גם אתה וגם חבריך, למין כינוס אחד גדול, כינוס השלוחים, מדברים בו על השליחות ומקבלים בו כוחות. איך אתה רואה את הפעילות הזאת בקרב העולם בכלל, כמי שהוא חלק בלתי נפרד ממנה? אז ראשית, הכינוס, גם השנה היה הכינוס כזה, זה היה לפני, ואנחנו כולנו תקווה שגם הכינוס בעזרת השם שנה הבאה, בדרך כלל זה בחודש כסלו, ואנחנו מקווים שיהיה כינוס. הכינוס הוא באמת מיוחד, מכיוון שלכל שליח יש את הדברים שמשותפים עם כולם, ויש את הדברים שהם מיוחדים לו יותר. ופשוט יושבים במשך כמה ימים, חולקים אחד עם השני מהניסיון, דנים הרבה איך אפשר באמת לעזור ליהודים בגשמיות, ואיך אפשר לקרב יהודים ברוחניות, איך אפשר לקיים את מה שהרבי רוצה מאיתנו בצורה הכי אמיתית והכי פשוטה. וזה באמת מעבר לדיבוק חברים, שיש לי חברים שנמצאים בשליחות בסיביר או באוקראינה או בדרום אמריקה, שביום רגיל אין שום סיכוי, כשאני מגיע לארץ הם לא שם, כשהם מגיעים אני לא שם, המפגש היחיד הוא בכינוס השליחים. אז מעבר למפגש חברים, יש באמת כמה ימים של לימוד אינטנסיבי שאחד מלמד את השני על רעיונות שהוא חשב, על כל מיני פיתוחים שהוא עשה בשליחות, וזה באמת מפרה את כולם. מה אתה יכול לומר, הרב וילהלם, לשלוחים הצעירים, לאותו זוג צעיר שעליו דיבר הרב ברוד קודם לכן בתוכנית, וסיפר לנו עליהם שהם עכשיו צריכים לצאת למשימה ארוכה, רבת שנים, עד שיבוא המשיח, כך הוא אמר,
מה אתה יכול לתת להם? איזה עצה אתה יכול לתת להם בתחילת דרכם? אני אתן להם טיפ אישי וטיפ כללי. ברמה האישית, אני אספר סיפור קצר. אני, כשהגעתי לתאילנד בשנה הראשונה, הייתי ממש, נסחפתי לפעילות, היו כמות הקטנה יותר של מטיילים, אבל עדיין זה היה עבודה כל היום, מאוד הייתי סחוף. ויום אחד פנה אל האיש עסקים שגר כאן בבנקוק, ואמר לי שהוא רוצה לפגוש אותי באיזה מלון, לא בתוך בית חב"ד. הגעתי לאותו מלון, לפגישה, ואני לא פוגש אותו, אני מצלצל, אומר לי, כן, עוד דקה, ודקה אחרי זה אשתי נכנסה לפגישה. היא אומרת לי, אני ביקשתי מאלון לקבוע איתך פגישה, כי ראיתי שאין לך כל כך זמן אליי, אז הנה, עכשיו יש לנו זמן לפגישה. זו הייתה סדרת חינוך מאוד מאוד יפה שהיא עשתה לי, ונתנה לי להבין שבשליחות אנחנו צריכים לדעת באמת לקחת גם את הזמן האישי למשפחה, לילדים, לדעת להשקיע גם בתוך עצמנו, כי הם בפירוש איתנו כאן והם צריכים את הזמן. יחד עם זאת, אני חושב שבהיבט הפעילותי, בהיבט הכללי, יש אומנם את הקשיים, אבל הרווחים שאנחנו מקבלים, המתנה הגדולה שאנחנו מקבלים מלהיות ליד אנשים שמתקרבים, אנשים שמתעוררים, זה נותן לנו, זה המקום שמבחינה רוחנית וגשמית, לא יכול להיות יותר טוב ליהודים מאשר להיות שליח, ולהיות עסוק כל הזמן בלעזור ליהודים בגשמיות וברוחניות. זו מתנה גדולה שקיבלנו מהרבי. ואת המתנה הזאת אתם ממשיכים עד היום, יש תאריך יעד, או שזה באמת עד ביאת המשיח, שם בתאילנד? אמרת, עד ביאת המשיח זה תאריך יעד מאוד טוב, אנחנו מקווים שזה יקרה היום. שכולם יתקבצו לכאן במהרה. ובכל אופן, אנחנו יכולים לאחל לכם באמת הרבה הצלחה, המשך הצלחה ועשייה פוריה, להמשיך לתת שם גם רוחניות וגם גשמיות בכל מה שאתם עושים בשליחות בתאילנד. תודה רבה לך, רב נחמיה וילהלם. תודה רבה לכם, שנזכה לגאולה בקרוב. אמן, תודה. אנחנו כאן במגזין העולם היהודי, בערוץ 20, הפסקה קצרה לפרסומות, ומיד אנחנו שווים. מגזין העולם היהודי, בערוץ 20, שבנו אליכם, אנחנו בתוכנית מיוחדת לציון 26 שנים, לפטירתו של הרבי מלובביץ', רבי מנחם מנדל שניאורסון, זכר צדיק לברכה. השבוע, ג' תמוז, יחול יום פטירתו, אנחנו כאן בשיח, על דמותו המיוחדת של הרבי, ורוצים לפנות עכשיו אלייך, הרבנית דניאלה גולן, שלום לך. שלום וברכה. אנחנו דיברנו כאן על דמותו של הרבי שהובילה הרבה מאוד אנשים מכוחה להרבה שליחות. אנחנו יודעים שגם את לקחת על עצמך שליחות לא מבוטלת, שנוגעת יותר לבנות ישראל ולנשות ישראל, במסגרת פעילות של אור חיה. שאת בעצם מובילה את הפעילות הזו. אז בואי ספרי לנו מה זה אור חיה ואיך עושים את זה. אור חיה קודם הוקם, זה 30 שנה, הוקם באילול תשמ"ט, אז בואו נגיד. הרבי ביקש, קודם כל זה היה אחרי תשמ"ח, שבו הרבנית חיה מושקה הסתלקה, אז הרבי ביקש ספריות. הרבי למעשה כיוון אותי מאוד לעניין של לימוד תורה לנשים. זה מפעל מאוד מאוד ייחודי, שמאגד בתוכו כל מי שמעל 18, שרוצה ללמוד בחמש שפות, עברית, אנגלית, רוסית, ספרדית וצרפתית. באמת כולן לומדות, ולומדות בעמקות, אם זה במכון לבעלות תשובה, אם זה נשים, לאו דווקא חסידות חב"ד, מכל מגווני הקשת, מי שרק רוצה לבוא וללמוד בעמקות חסידות, זה המקום, וברמה הכי גבוהה שיש בעולם. אין שאלה. אני רק אתן לך דוגמה, הרב זלמן גופין הוא המשפיע העיקרי של תום חיתמי מכפר חב"ד. הוא מגיע כל שבוע מעל 20 שנה לאור חיה, וכל סדרת הספרים שלו על העניין של התפילה, כתוב בהתחלה, זה מתוך השיעורים העמוקים שניתנים באור חיה. תמיד אני מקבל את הספר הראשון. אולי תספרי לנו מה היכולת של אישה יהודית ללמוד חסידות. הלו זה נשמע לנו כל כך עמוק. בואו נתחיל שאנחנו לא הראשונות. כל כך משהו שנמצא מחוץ למסלול הלימודים הרגיל. אני רוצה לציין משהו על הרבי, בסדר? ומאוד חשוב לגבי נשים. הרבי נחשב לרבי של הנשים. יש פעמים שהזל הגדול של הגברים, היו יוצאים ממנו הגברים, והרבי היה מתוועד אל הנשים. שתבין. אני אספר סיפור קצרצר,
הרב דיבר ביורצייט של הרבנית חנה בבב תשרי, הרב היה מתוועד, ותמיד הוא היה אומר, ופעם אחת הרב דיבר בשיחה על החנה, ששמואל הנביא כל כך היה, חינכה אותו כל כך יפה בבית, וכמה היא מסרה את עצמה רק עד שהביאה אותו לאליה כהן, ונשי, כמה נשים, אחת חברה שלי טובה, חנה גורביץ' ועוד כמה נשים, אשתו של הרב קליין, זכרונו לברכה, ושל הרב גרון, ישבו ביחד, נשים שהן מלמדות במוסדות, וכתבו לרבי, אולי הרבי, אולי הרבי רוצה שנעזוב את ה... ונשב ונחדך את הילדים, הרבי ענה, נשי חב"ד זה 50% מחב"ד, חס ושלום. אז הרבי רואה חשיבות מאוד מאוד גדולה לנשים, למרות הכמויות שכרגע כאן לא בדיוק שונה. הרבי התייחס לנשים מאוד מאוד, והרבי מאוד מאוד עודד אותי במפעל הזה, בהוראות מאוד מאוד מדויקות. בספר הזיכרונות כתוב כמה נשים למדניות רציניות היו, בואו נגיד את רבנית רבקה, שקיבלה הוראות מיוחדות מהבעל שם טוב, כשהאדמו"ר הזקן היה ברחמה, היא ידעה בדיוק מה היא לומדת ואיך. יש סיפורים מרתקים, אתמול היה עניין של אווירה בבית, אז דיברו על הסיפור המעניין של הרבנית רבקה, איך שהיה חשוב לחינוך. החינוך בבית הרבי נתן אותו לנשים, ויודע שזה הנשים. לכן לימוד התורה לנשים, זה לא שהאימא אומרת תלך ללמוד, אלא היא עצמה לומדת. זה עולם אחר לגמרי, הידע שלה והעמקות שלה, ושש מצוות על האדם, תמיד יש כל כך הרבה מצוות שאנשים צריכות לדעת אותן, מאהבת השם ויראת השם, אבל טכנית, איך שומרים שבת? המטבח זה אנחנו. איך מפרישים חלה? עדיין יש נשים שמפרישות חלה ושמחות עם זה. הלכות כשרות, הלכות המשפחה היהודית. אם אני מבינה את זה, ואני מבינה את הנפש, אז זה עולם אחר לגמרי. אם רק עוד מילה, שאלת מי זה הרבי? הרבי זה שני דברים. קודם כל, אתה תצווה, זה אומר לכל חסיד חב"ד, זה המאמר שבו הרבי אומר, משה שבדור, זה הנשיא שבדור, זה הרבי. הרבי הוא הנשיא של הדור. והדבר השני, מפעל השליחות, היא לדבר אחד, כמו שכולנו אמרנו. יש לנו משימה להביא משיח. זה מטורף. ומכוחה של המשימה הזאת, את פועלת יום-יום כדי להביא משיח בקרב נשות ישראל ובנות ישראל? אני חושבת שאם אנשים שזה כיום הכוח שמחנך בבית, אם הן תהיינה למדניות ואם הן תהיינה ידעניות... סרטן תבוא הגאולה. אני חושבת שזו נקודה שהיא מתחילת חב"ד אצל אדמו"ר הזקן. כבר אדמו"ר הזקן, סבתא רבא, הרב משה פיינשטיין, כותב שסבתא רבא שלו הייתה תלמידה כזאת, היא רצתה ללמוד, ואז לא היו בתי ספר לנשים, ואדמו"ר הזקן בעצמו הורה להכניס את הילדה הצעירה, את הסבתא רבא של הרב משה פיינשטיין, אחד מגדולי הפוסקים בארצות הברית בדור האחרון, להכניס אותה לחדר, בירקתי החדר שבו למד הנכד שלו, הצמח צדק. זאת אומרת, התודעה שנשים יש להם כוח להפוך את העולם. אולי משפט אחד, מאיפה הרבי, מה המשימה הגדולה של רבי, כשאתה מסתכל מרחוק, לקשר את האדם עם הבלבולים שלו, עם הקשיים שלו, עם ההתרדות שלו, עם ההתמודדויות שלו, לקשר אותו עם הקדוש ברוך הוא. להראות לו שבכל מקום, בכל זירה, בכל התמודדות, יש לו מפגש ישיר, נקי, בלתי אמצעי עם הקדוש ברוך הוא מצוי בתוכו, ולכן כל רגע עבורו מדויק. אין רגע שהוא סתם נקלע, אכלתי אותה. הכל מדויק עבורך, החיים מדויקים עבורך, כדי שתגלה את הכוחות שלך. ואם זו המשימה, אז בוודאי שנשים עומדות בחוד החנית, כי הן גם מייצרות אווירה אחרת בבית, ובזוגיות, ובאיך שהעולם נראה. ולכן אתה בעצם אומר, ואתם בעצם אומרים, שהרבי השקיע כל כך הרבה בנשים, ובחינוך של בנות ישראל, ובציווי של בנות ישראל. אור חיה קיבלה מכתב מהרבי, אני קיבלתי אישית בכנס השליחות תשנ"ב, לפני כ"ז אדר תשנ"ב, קיבלתי מכתב, פתק שהרב, הרבי הכתיב לרב גרונר והוא נתן, ושם היה כתוב, בזכות נשים צדקניות, תבוא הגאולה. יש פתקים רבים כאלה, זה ממש, הוא הכניס בכל אישה, תודה, ואני חושב שזה מה שדניאל עשה, פגשתי לא מעט צעירות שלומדות אצלה במוסדות, במוסד אור חיה, ואתה פוגש אותם ואתה רואה מי בנות ש... אתה יכול לתאר טרום, ואחרי הלימוד אתה רואה שהם חדורות שליחות ותודעת אני שווה, ויש לי ערך ומשמעות, ואני משפיעה על העולם, ובכל תנועה שלי אני משפיעה, ואני אוהבת את העולם.
אתה ממש רואה את הציור קומה, שזה תודעה שהרבי יחדיר בכל מי שהוא פגש. תודעת השליחות. היה משהו בשאלה שלך קודם לדניאלה, שאתה אמר כאילו, נשים, חסידות? נשים, חסידות? אם לא נשים וחסידות. זה נשמע כמו נשים שלומדות גמרא. קודם כל, הרבי סבר שנשים צריכות ללמוד גמרא. עד שיוכלו להגיע את התחומים, בתחומים שנוגעים למצוות שנשים מחויבות לקיים. אבל ללמוד חסידות זה נשמע כאילו חסידות זה קבלה, זה דברים, חסידות זה דברים, גם דברים מאוד, מאוד פשוטים, מאוד בסיסיים, להבין מי אתה, מה הנפש שלך, מה הכוחות שיש לך, מה, איך מתנהלת האינטראקציה שלך עם הקדוש ברוך הוא. אלה דברים שגברים ונשים חייבים לדעת, זה חלק מהתודעה שלהם, חלק מההוויה שלהם. וכמובן, כל אחד לומד בהתאם לדרגתו, אז גם גברים וגם נשים, יש מה שנקרא, את המהלך המדורג, מתחילים בדברים היותר קלים, ולאט לאט מעמיקים יותר ויותר, ויש נשים שהן באמת יודעות ובקיאות. מגיעות לרמות גבוהות. הרב מיכי יוספי גם אצלו לומדות עם נשים, אבל אני מבין שהחסידות היא לא דבר קר, יש בה גם איזה מימד רגשי מסוים. אין מה לעשות, כולנו ככה לפחות מבינים את זה. עכשיו, זה לא מובן רגשי, לא במובן הרדוד של המילה, אני מדבר במובן הרגשי, זה ביכולת שלך להתחבר לא עוד כמה רבדים בנפש שהם לא רק, בואו נאמר כך, רבדים קונבנציונליים, שכלתניים. איך אתה מרגיש את החיבור, את נקודת החיבור הזו, נקודת החיבור הרגשית? כשמדינה מחובר למהות שלו, אז הוא הופך להיות חם. דווקא פה אני לא רוצה לא לוותר על סיפור שעלה במחשבתי. בחלוקת הדולרים אצל הרבי עברה איזושהי נערה עם אחותה הקטנה, והיא בעצם לא רצתה ללכת עם האחות הקטנה עד שאמא ממש לחצה עליה שתיקח אותה. והאחות הקטנה הייתה עם בובה, והגדולה הייתה נבוכה, לא באים אל הרבי לדולרים עם בובה. אז הרבי פונה לילדה הקטנה ושואל אותה איך קוראים לבובה. אז הקטנה אומרת בליבה, סוף סוף מישהו מבין עניין, לא כמו אחותי הגדולה שלא רצתה שאני אגיע. אז היא אומרת לרבי, קוראים לבובה שלי מושקי. זה היה על שם הרבנית, הילדות בגן, באותם שנים נקראו מושקי. אז הרבי נותן לה דולר לקטנה, והוא אומר לה, זה עוד דולר בשביל הבובה שלך. ולפני שאת משכיבה אותה לישון בלילה, תקריא את הקריאת שמע על המיטה. וכשהם חזרו הביתה, הקטנה כמובן הבטיחה לרבי, והאמא ממש הייתה בבכי רב, כי אצל חסידים ובכלל בעם ישראל, קריאת שמע על המיטה זה עניין גדול. והקטנה סירבה לשתף פעולה. ואחרי שהפכה להיות שליחה של הרבי, לקרוא קריאת שמע עם הבובה שלה, אז היא התחילה לקרוא את זה בעצמה. סיפרתי את זה בהתוועדות בבית חב"ד. אומר לי השליח, אחרי סיפור כזה, אני אנסה את זה גם עם הבת שלי. אחרי כמה ימים, אומר לי, תשמע, זה עובד. אמרתי לעצמי, ככה גם אני קונה בובה. היכולת להגיע באמת לגדול וקטן, זה המהות. אנחנו נעשה ברשותכם הפסקה נוספת לפרסומות ונחזור. חזרנו אליכם, המגזין העולם היהודי בערוץ 20, 26 שנים לפטירתו של הרבי מלובביץ', זכר צדיק לברכה, ואנחנו כאן בשיח על דמותו המיוחדת של הרב. דוקטור יחיאל הררי, דיברת כאן על הסוד של הרבי ועל היכולת שלו להביא דברים לכך שאנחנו גם עד היום חיים ומרגישים אותו. איך לוקחים, בעזרת השם שיבוא המשיח בקרוב, אבל איך חסידות חב"ד רואה את ה-26 שנים הבאות? לאיפה זה הולך? אני חושב שאחד הרעיונות הכי חזקים בחסידות זה שאתה צריך לחיות בשתי תנועות מנוגדות. מצד אחד לחיות כל רגע כאילו זה הרגע. כל רגע, מה הרגע הכי טוב בעולם? הרגע הכי חשוב, הכי משמעותי בחיים שלך? הרגע הזה. והרבי עודד את החשיבה הזאת, כי היא חשיבה שאומרת שהבורא נמצא ברגע הזה, ואז אתה צריך לחיות כאן ועכשיו. ואם אתה מתחיל לתכנן דברים, זה לא במקום תכנון ארוך דווח, אלא אם אתה רק מחכה לרגע הבא, אתה לא חי את הרגע הזה. הרבי כל הזמן עודד אנשים, אתה בהתוועדות, תרים לחיים, תהיה כאן ועכשיו, תחיה את הרגע הזה עד עכשיו. איך אני רואה את ההמשך, אם לא יבוא משיח? לא, אין אופציה כזאת. אם לא, אתה יודע, אדם עדיין לא צריך לבזבז. לא כשיבוא משיח מן הסתם יהיה המשך, אבל עדיין... אני חושב דיברנו קודם שהחסידות היא לא אופציה, היא לא איזו אפשרות נחמדה ללימוד בתשע בערב. היא ממש מזון.
רגשי, רוחני וגם גשמי. דרך חיים בעצם. היא הדרך, היא תודעה שכל אחד צריך לאמץ. זה הפריצת הגבול שלה היא מעבר לעולם החסידים, שכל אדם צריך לשבת ללמוד חסידות כמה דקות ביום, זה משפיע לו על כל היום. אני חושב שהיא עתידה להתפשט. היא משפיעה כבר היום, אני יכול להגיד לך ששני הספרים האחרונים שלי, שיושבים על חסידות, הפוך ואמנות ההגבה, נרכשו על ידי ההוצאה הרשמית המרכזית של סין, של המפלגה הסינית, ומתרגמים אותם לסינית וכו'. אני חושב שחסידות מעצבת את העולם ומשפיעה, ובעוד 26 שנה, סדר עולמי חדש. טוב, זה בהחלט, איך אומרים, נותן עוד לבאות. הרבנית דניאלה גולן, דברי סיכום שלך, איך אנחנו פורצים קדימה ופרצת, אני מבין שזה לא סיסמה רק לגברים, זה גם לנשים. ופרצת, זה הנשים. אני חושבת שאנחנו, הרבה מדבר הרבה, אנחנו מכינות טופים, לכל אחת מאיתנו יש טוף בבית, במקום הנדי, שאני יכולה מיד לקחת אותו ולצאת. אנשים שיצאו... באמת, כפשוטו? סליחה, אין, אני לא חושבת שיש קייטנה, או איזה סקמפ או משהו כזה, שהבנות לא חוזרות עם טופים מצוירים או משהו כזה. תסבירי לצופים שזה מבוסס על מאמר החז"ל, שנשות ישראל הכינו טופים ביציאתם למצרים, הם כבר התכוננו לשיר את שירת מרים, עוד כשהם היו בתוך השיעבוד. לכן זה טוף מרים, כן? זה נקרא טוף מרים, ואם כן, עם קרום וכו', וזה... ברור שאנחנו כולנו נשיר. אנחנו באמת מקוות כרגע שזה יקרה. אנחנו, ואני בטוחה שעצם העניין של החינוך העצום הזה, שאנשים מחנכות, ועוד רק מילה אחת ל-26 שנה, אני כל שנה, אני נוסעת, בעזרת השם גם השנה, לראש השנה, כמו לאומה, אבל אני נוסעת רק לתשרי, רק לראש השנה, לרבי. וזה כל כך מרגש לראות את הילדים, את הנוער, שמעולם לא ראה את הרבי, אולי ראה בווידאו, מרגש לו, אבל בשבילי לראות אותם באיזה חיות, באיזה שמחה, בצניעות. הלא החסידות מבקשת צניעות מהאישה. זה לא מעורבב. אתה לא רואה ערבוב. אתה רואה לחוד את הבנים, לחוד את הבנות. אין שם הורים, אין מנהל, לא רואים את הרבה. איך זה עובד? וזה מדהים לראות... עדיין חשים את העוצמה שלי. אתה יודע, אתה עומד ואתה מסתכל, פתאום אני אומרת לדיילת, תראי את זה, זה. את מבינה שהילדים האלה מעולם לא ראו, כאן שמים מורה והיא לא מצליחה להשתלט, ופה לא רואים את המנהל. והכל עובד, וזה כל כך מרגש, ולראות את הבנות יושבות ולומדות. הם עובדים כל כך קשה בקיץ, כדי, את אותם פרוטות, כדי להיות מסוגל לטוס. זה פשוט... אחד הפלאים, מבחינתי, פלא שישי בעולם. ואת ממשיכה לנסוע לרבי בראש השנה, מקווה שגם השנה. הרבה פעמים. כשמדברים על ראש השנה ומדברים על החסידות, אז מדברים גם קצת על... נזכרים גם באומן ובחסידות בכלל. אני מבין, הרב מיכי יוספי, שהעניין הזה של החסידות מבחינתך, הוא רק מתחיל בברסלב, ממשיך ברבי מלובביץ', אבל אחרי זה באמת הוא דרך חיים. הרבה אנשים מכוח, אני חייב לומר, התורות המיוחדות שאתה מעביר להם, מרגישים חיבור גדול גם לחסידות, אבל גם לנשמה היהודית. איך ממשיכים הלאה עם הדבר הזה? הזכרת את ראש השנה, שזה יום ההולדת של העולם. בעצם העולם נברא לפני, אבל ברגע שאדם הראשון נמצא, אחד המבצעים הכי חשובים של הרבי, שזו הזדמנות שמחה להזכיר את זה פה, זה מבצע יום הולדת. יש אנשים שחוגגים את יום ההולדת שלהם רק אם יחידו להם מסיבת הפתעה. הרבי ביקש שלכל אחד יהיה ערך לקיום. תארגן לעצמך את מסיבת יום ההולדת. וכשיש ערך לקיום העצמי, אתה מזמין את החברים להתוועד איתך לכבוד יום הולדתך, אתה ממילא מוצא את כל הכוחות, את כל ההבנות, איך להמשיך קדימה כפי ששאלת. זו הזדמנות לעודד אותך גם להכין לעצמך מסיבת יום הולדת, גם אם אשתך לא תארגן את זה מראש. על זה גם אומרים לחיים לחיים. ועם הלחיים לחיים הזה, אנחנו נודה לך, הרב מיכי יוספי. דברי סיכום שלך, הרב מנחם ברוד, צריך לומר, עורך שיחת השבוע, אלון, אפשר אחד לומר, המשפיע מגיע כמעט לכל בית יהודי, הוא גם בעברית, ויש לו גם תרגום באנגלית, אולי אפילו לעוד שפות.
לאיפה ההשפעה הזאת? אומרים עשרות ספרים בתחום החסידות שמשקיעים, שזה יותר משמעותי מספר השבוע. זה מן הסתם, מן הסתם. אבל עליי משפיע מאוד גם מה שהוא כותב בכל שבוע, ומה שלפחות גם גורם לאנשים נוספים לכתוב, גם הסיפורים האישיים וגם החוויות המרגשות, וגם כמובן הדברים שהרבי העביר אותם עד ימינו, אבל בשפה הרבה יותר מובנת גם לציבור הרחב. תראה, למעשה אנחנו משתדלים להמשיך את המפעל שהרבי בנה וביסס, ואחד הדברים שהרבי ציין תמיד זה שמשה רבינו כתוב שהוא ביאר את התורה, וחזל אומרים שהוא ב-70 לשון פירשה להם, הוא פירש את התורה בכל השפות, וזה האתגר במיוחד של דורנו, להנחיל את היהדות, להפיץ אותה בכל השפות, אחת השפות זה עברית. כי מתברר ש... אתה יודע, זה אחד, אנחנו סיימנו עכשיו מפעל של 5 חומשי תורה, זה נקרא התורה שלי, סיימנו עכשיו את ספר דברים, 5 חומשי תורה מתורגמים בשפה פשוטה לילדים עם סיפורים וכדומה. והופתעתי לראות ביריד החסידות, בבנייני אומה, אנשים מבוגרים לוקחים את הסרט הזה ואומרים, אני הילד, אני צריך את התרגום הפשוט לעברית פשוטה של פסוק בתורה שאני ככה לא מבין אותו. זה היום האתגר שלנו. להנחיל את היהדות, להפיץ אותה, ואנחנו בעצם, הדברים עלו ככה בדיון פה, בשיחה, זה לא שאנחנו מספרים פה על, על, על מה שהיה בעבר. מבחינתנו, הרבי הוא הווה. כל אחד מאיתנו כשהוא נוסע לרבי, אם זה לבית המדרש של הרבי, אם זה לציון של הרבי, נכנסים לשם, אתה נפגש עם הרבי. אתה רואה את החוויה של אנשים כשהם באים לציון, כשהם כותבים את הבקשה, כשהם נכנסים פנימה, את השקט, את הריכוז, את ההתבוננות, ואת התחושה שאחרי שאתה יוצא משם, הוא קל לך, אתה השארת שם, איך מישהו התנסח פעם. אני באתי עם אבנים על הלב, השארתי אותם שם ויצאתי מרחף בצעדים כלילים. וזאת התחושה שבאמת הרבי איתנו, הרבי נמצא איתנו בצורות שצדיק נמצא. אבל זה קשור בתודעה שלך, כפי שאתה מתחבר אליו, כך הוא גם מתחבר אליך, מנחה אותך בדרכים שיכול להנחות אותך, ונותן לך את הברכות, ונותן לך את הכוחות. ובאמת ג' בתמוז זה יום, זה נקרא יום הילולה. מה זה הילולה? אנחנו שמחים? כן, אנחנו שמחים. כי הרבי מתעלה ומרומם ומעלה גם אותנו, כל אחד על ידי ההתקשרות שלו, על ידי כתיבה של בקשה, על ידי לימוד תורתו וכו' וכו', כל אחד בדברים שעושים. אנחנו מתחברים אל הרבי וזוכים לקבל את הכוחות ממנו, להמשיך להתעלות ולעשות את השליחות שמוטלת עלינו. זה מנהיג אמיתי, שהוא לא לוקח לך כוחות, הוא נותן לך כוחות, כמו שאמרנו. ומכוח הכוחות האלה כולכם פועלים, ואני חייב לומר שזה משפיע על הרבה מאוד אנשים, כל אחד בתחומו שלו. אני חושב ש היו הרבה דמויות בעם ישראל, אנחנו יודעים, הרבה דמויות רבניות, דמויות תורניות, שהשפיעו לאורך דורות רבים. בדורנו, מתי מעט זכו להשפיע על כל כך הרבה יהודים ולגעת, בפרט כל כך הרבה שנים אחרי פטירתם, בכל יהודי ויהודי. אני חייב לומר שזה... והדבר המעניין, שההשפעה דווקא... אני מופתע לראות, היא הולכת גדלה. זה מה שדיברנו. יותר ויותר אנשים מגלים היום את תורתו של הרבי, את העומק שלו. ואתה רואה שיותר ויותר... וגם אנשים שלא הכירו אותו, לא בימי חיותו. רוב השלוחים בכלל. ואפילו אנשים שהסתייגו ואפילו חלקו, הם היום מכים על חטא. איך? היה לנו כזה אור גדול ואנחנו לא הבנו. אז מכוח הדברים האלה אנחנו ממשיכים קדימה ומציינים השנה את יום ההילולה, קראת לזה הרב מנחם ברוד. זה לא אני קראתי. 26 שנים לפטירתו של הרבי מלובביץ', רבי מנחם מנדל שניאורסון, ג' תמוז. תודה רבה לכם שאתם הייתם איתנו כאן באולפן, הרב מיכי יוספי, רב מנחם ברוד, דוקטור יחיאל הררי, רבנית דניאלה גולן. תודה רבה לכם הצופים, אנחנו מאחלים לכם המשך צפייה מהנה בערוץ 20. שלום, שלום.